תפס לצדדים, כמו גדר חיה. אני לא אוהב ענפים שילכו לכיוון השורה, כי אם ייווצר לי וי, אז הבוצרת פשוט תתפוס את הוי ותעיף את העץ. אז זה עוד דבר שאני, מבחינת הגיזום, אני רוצה לא יותר נמוך מ-20 סנטימטר. הקו של הכבל הוא 80 סנטימטר. אני מתחיל לגזום. קודם כל שאני... ששום צימוח לא יהיה פחות מ-20 סנטימטר מהכבל. לא משנה לאיזה צד. בגובה 60 סנטימטר. כן, לא משנה לאיזה כיוון. כן. אז אני מסתכל על זה ואני רואה שהענף הזה הוא לא יתרום לי הרבה. אני מעיף אותו כבר, כבר נראה אחרת לגמרי. כבר יש לו איזה מבנה שיותר מתאים. הענף הזה אני יכול לבחור אם להוריד או לא. עכשיו יש את זה. אני לא אצליח לקשור אותו הצידה, כי אם אני אקשור אותו הצידה, ישבר? אני אסובב את כל העץ. אוקיי. אני מעדיף לגזום אותו. עדיף לי לגזום אגב. כמה שיותר קרוב. פה הוא מאוד יציב, אז אין צריך לקשור. לכאורה אני יכול לתפוס אותו בצורה הזאת. הכנף הזה אפשר להשאיר למעלה גם. אני פשוט קושר. אשתמש בחוט בננה. שלא יפגע בעץ ברגע שהוא צומח. תעזור לך? לא. זה בעיה. תשאיר אותו רגע, אני אוריד אותו. אני לא צריך ממש בכוח, הענף הזה גם שהוא יותר מדי ניצב כלפי השורה. אני גם זה מקורה כלפי מטה. ושוב, מה שיקרה איתו שהוא יורד למטה והבוצרת לא תיקח אותו. כמו שראינו בשטח הקודם. עכשיו יש פה עוד, תתקרב, נראה שיש פה עוד ענף שהולך. עוד פיצול. לכיוון שורה. ויורד. עכשיו תתרחק קצת. עכשיו הוא נראה כאילו בדיוק מה שצריך. תבוא מולו, עכשיו פה גם אפילו לא הייתי צריך יותר מדי לקשור. אני יכול טיפה, אבל לא צריך, כי יש לו... המבנה שלו מסתעף מאוד מאוד יפה.